שלום, תודה שחזרתם אליי. הגענו למרחב הוקטורי הסטנדרטי האחרון, שבו אנחנו נראה דוגמאות לתת מרחב וקטורי. והפעם, fnx, פולינומים ממעלה קטנה או שווה n עם משתנה x ומקדמים בשדה f. בואו נצא לדרך. כהרגלנו, אנחנו קודם כל נתחיל עם לזכור את ההגדרה והמשפט. v מרחב וקטורי, w תת קבוצה. דאבל יו מרחב של וי, ורק אם מתקיימות שלוש התכונות הבאות, לא קבוצה ריקה, סגור לחיבור, סגור לכפל בסקלר, ב' וג' ביחד הופכים לב' תגיים, אלפא U ובטא V שייך לדאבל. זה המשפט, אלה התכונות שאיתן נשתמש. עכשיו אנחנו רואים כאמור דוגמאות של fnx, ניקח תתי קבוצות של הפולינומי ממעלה לכל היותר n. אז בואו נסתכל ונבדוק מי מהקבוצות הבאות יהיו תתי מרחבים של fnx. w1 זה כל הפולינומים בv ממעלה קטנה שווה n, כך שp1 שווה 0. במילים אחרות, כל הפולינומים שהמספר 1 הוא שורש שלהם. יש להם לכולם לפחות שורש אחד משותף שהוא 1. בואו נראה שזה באמת תת מרחב. לא קבוצה ריקה, כי פולינומה 0, P0x שווה 0, אם אתם זוכרים, זה פולינומה 0. זה הפולינום או הפונקציה ששולחת כל x ל-0. היא אדישה לחיבור פונקציות. היא תקיים את התנאי. כל x שאנחנו מציבים, אנחנו מקבלים 0, בפרט אם נציב את המספר 1. עכשיו, נעבוד עם בית תגיים, כי זה עובד. כשזה עובד, לפעמים בית תגיים יותר קצר. px, qx ב-w1, כלומר אחד הוא שורש של שניהם, כופלת בסקלרים, בוחרת סקלרים אלפא-בטא כדי לכפול, והנה התנאי, אלפא-p ועוד בטא-q, פולינום הזה, או הפונקציה הזו, פועלת על אחד, שווה. לפי הגדרת הפעולות של חיבור וכפל בסקלר של פונקציות, הדבר הזה שווה לאלפא-p1 ועוד בטא-q1. ככה מוגדרות הפעולות. רגע, פי 1, אני יודעת למה הוא שווה, אם פי נמצא ב-W1, פי של 1 זה 0. גם q של 1 זה 0. לכן, אם נסתכל על הנתון ונציב אותו, נקבל אלפא כפול 0 ועוד בטא כפול 0 שווה ל-0. קיבלנו שאלפא פי ועוד בטא קיו גם מקיים את התנאי ש1 הוא שורש. כלומר, אם 1 הוא שורש של פי ואחד הוא שורש של q, גם של אלפא פי ועוד בטא קיו לכל אלפא בטא, ולכן נמצא ב-W1. קיבלנו א' וב' תגיים מתקיימים, ולכן W1 הוא באמת תת מרחב וקטורי של V. אם היה שורש אחר, שאלה טובה. האחד, שוב, לא משחק תפקיד. עם שתיים שורש של כולם, גם תת מרחב. עם שבע שורש של כולם, גם תת מרחב. מה שחשוב זה שלכולם יש את אותו שורש משותף. למה משותף זה כל כך חשוב? אהה, בואו נסתכל על הדוגמה הבאה. כאן כתוב קיים אלפא באף, כך שפי של אלפא שווה אפס. יש שהוא שורש, לא משנה איזה, לא כתוב פה מי זה אלפא. בכל פולינום יכול להיות אלפא אחר. זאת המשמעות של מה שכתוב כאן. בדוגמה א', לכולם היה את אותו שורש אחד. כאן קיים אלפא שהוא שורש, ולא משנה לנו איזה אלפא. אז w2 לא יהיה תת מרחב. למה? בואו נבחר בשביל דוגמה נגדית את השדה f שווה ל-r. כשבוחרים דוגמה נגדית, צריך לקחת מקרה פרטי שסותר. במקרה הפרטי שלנו, השדה יהיה השדה הממשי. פי איקס, שהוא X ועוד 1, יש לו איזשהו סקלר אלפא שהוא שורש, מינוס 1. לכן נמצא ב-W2. q, שזה X בריבוע מינוס X, גם יש לו איזשהו שורש ממשי, קיים לו אלפא שורש ממשי, מ-0. יש עוד שורשים, אבל לא חשוב, העיקר שיש שורש ממשי. מה קורה לסכום? אה, פי ועוד q שווה ל-X בריבוע ועוד 1. פעם לא קיים אלפא שיהיה שורש, ולכן אין סגירות לחיבור. הנה סעיף ג', כל הפולינומים ב-v שהמעלה שלהם שווה בדיוק ל-2. זכרו, אנחנו ב-fnx, זה מעלה לכל היותר n, מ-n ומטה. פה אנחנו רוצים מעלה בדיוק 2. טוב, w3 הוא ממש לא תת-ברחם. פולינום האפס לא יקיים שהמעלה שלו היא בדיוק שתיים. אמרנו על פולינום האפס, או שהמעלה לא מוגדרת, אז היא לא שתיים, או שמינוס אינסוף, אז היא לא שתיים. לא נמצא שם, אפס איננו, לא תת מרחב. אהה, בואו נתחכם טיפה, בואו נוסיף את פולינום האפס. במילים אחרות, נסתכל על הקבוצה החדשה W4, מעלה בדיוק 2 או פולינום האפס. עכשיו, אי אפשר להגיד שפולינום האפס איננו, הכנסנו אותו לתוך הקבוצה. האם עכשיו זה עובד? האם הצלחנו לתקן את מה שקודם לא עבד? לא, עדיין לא יהיה תת מרחב. למה? שימו לב, כפל בסקלר, אין לנו בעיה. לוקחים פולינום ממעלה 2, כופלים בסקלר, או שהמעלה נשארת 2 אותו דבר, או... עם השכלה הוא אפס, מקבלים את פולינום האפס, שגם הוא בפנים. אין לנו בעיה עם כפל בשכלה. איפה באות הצרות כאן? נכון, בחיבור. הנה דוגמה. אין לנו סגירות לחיבור. הנה פולינום Q, שהוא מינוס X בריבוע ועוד X ועוד 3, מעלתו 2, לכן נמצא ב-W4. הפולינום השני יהיה PX, X בריבוע ועוד X, גם הוא ממעלה 2, גם הוא נמצא ב-W4. מה קורה כשנחבר אותם? p ועוד q יהיה שווה ל-x בריבוע ועוד x ועוד מינוס x בריבוע ועוד x ועוד 3, מקבלים 2x ועוד 3, פולינום ממעלה 1, ואנחנו לא רוצים 1, אנחנו רוצים בדיוק 2, ולכן אין סגירות לחיבור. סעיף ה', hey, עכשיו אנחנו רוצים את כל הפולינומים ב-v, כך ש-p3 תגים של x שווה ל-0, ושימו לב, בסעיף הזה, אנחנו נרצה לפתור אותו בשתי דרכים שונות. כדי שזה יעבוד יפה, בדוגמה הזו, אנחנו נניח ש-n שווה 3. כלומר, הפולינומים שלנו ממעלה קטנה או שווה 3. זה לא כל כך משנה, כי הדרך הראשונה שאנחנו נפתור תהיה נכונה לכל n. אבל הדרך השנייה, אנחנו נרצה n שווה 3. אז מה אכפת לכם ש-n יהיה שווה 3 בדוגמה הזו? אז מה אנחנו עושים? בדרך הראשונה אנחנו נוכיח רגיל א' וב' תג. w5 לא קבוצה ריקה, בואו נראה שיש פולינומים כאלה שהנגזרת השלישית שלהם היא 0. טוב, ברור שכל פולינום קבוע, הנגזרת הראשונה שלו היא 0. אז בפרט הנגזרת השלישית היא 0, לכן כל הפולינומים הקבועים בהחלט נמצאים ב-W5, גם פולינום ה-0 בפנים כי הנגזרת שלו 0. אין לנו בעיה, זו לא קבוצה ריקה. בואו ניקח שני פולינומים, P ו-Q ב-W5, שהנגזרת השלישית שלהם היא -E 0. בואו ניקח שני סקלרים, Alpha, Beta ב-F, ובואו נבדוק מה קורה עם Alpha P ועוד Beta Q. Alpha P ועוד Beta Q נגזרת שלישית, שווה. אנחנו נשתמש בתכונות נגזרת, ואנחנו יודעים שכשאנחנו גוזרים הסקלרים לא מושפעים מהגזירה, ולכן זה אלפא פי שלושה תגים ועוד בטא קיו שלושה תגים. בואו נציב את הנתון, פי שלושה תגים זה אפס, קיו שלושה תגים זה אפס לפי הנתון, אפס ועוד אפס שווה לאפס, והנה קיבלנו שאלפא פי ועוד בטא קיו שייך ל-W5, ו-N שווה שלוש, לא היה כל כך רלוונטי. אבל בואו נראה את הדוגמה הזו קצת אחרת. שיהיה קצת מעניין שנראה דברים בצורה קצת שונה. הנה הדרך השנייה, שוב מזכירה לכם מי זה W5. עכשיו, בואו ניקח פולינום, זכרו n שווה 3, לכן פולינום p ב-v נראה ככה, AX בשלישית ועוד BX בריבוע ועוד CX ועוד d. עכשיו אנחנו יודעים שהוא נמצא ב-W5, לכן הנגזרת השלישית היא 0. בואו נחשב את זה. הנה הנגזרת הראשונה, 3ax בריבוע ועוד 2bx ועוד c. הנה הנגזרת השנייה, 6ax ועוד 2b. והנה הנגזרת השלישית, 6a. זהו, סיימנו לגזור. אם הפולינום שלי נמצא ב-w5, פי שלושה תגים שווה 0. כלומר, 6a שווה 0. במילים אחרות, a שווה 0. רגע. אם הפולינום שלי הוא AX בשלישית ועוד bx בריבוע ועוד cx ועוד d וה-A שלי הוא 0, אז הפולינום שנמצא ב w 5 בעצם נראה כך bx בריבוע ועוד cx ועוד d. כלומר, p שייך ל w 5 פירושו המעלה שלו קטנה שווה ל-2, כי a הוא 0, אין לי x בשלישית. ולכן w5 זה כל הפולינומים אם מעלה קטנה שווה 2. זה R2X, אבל R2X הוא מרחב וקטורי ידוע, סטנדרטי, אז אני כבר לא צריכה להוכיח, זיהיתי שה-W5 זה שם אחר ל-R2X. R2X הוא מרחב ידוע, וסיימנו. זהו להפעם, סיימנו עם הדוגמאות, בשיעורים הבאים נמשיך עם התיאוריה של מרחבים ותתי מרחבים וקטורים. תודה רבה לכם.